שלום, ברוכים הבאים, לי קוראים ינון נוסבאום, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד האותות ותקשורת. אנחנו בוובינר הזה נעסוק בקלסיפיקציה בין הולכי רגל ורוכבי אופניים באמצעות דיפ לרנינג. קלסיפיקציה לא של תמונות, כן, של הולכי רגל ורוכבי אופניים, אלא של אותות, של החזרי רדאר שאנחנו מקבלים מהולכי רגל אל מול רוכבי אופניים. נתחיל ככה ממש בשתי מילים על אפקט דופלר עצמו. אנחנו מדברים על השינוי בתדר, בתדר הגל, כשיש לנו איזושהי מטרה נעה ביחס אלינו. כולם מכירים את האמבולנסים שנשמעים לנו שונה לחלוטין כשהם מתקרבים אלינו לעומת כשהם מתרחקים מאיתנו. למה? כי כשהם מתקרבים אלינו האמבולנסים, אז גלי הקול הם בתדירות גבוהה יותר. אוקיי? כמו שאפשר לראות כאן, בתדירות גבוהה יותר. לעומת זאת, כש האמבולנס מתרחק מאיתנו, אוקיי, אז התדירות היא יותר נמוכה. למה? כי אנחנו בעצם מוסיפים לגל הזה לתדירות שבה הוא יוצא מהסירנה, במקרה הזה, אנחנו גם מוסיפים את המהירות של הרכב. אז אם כשהאמבולנס נע לכיווננו, אז גם הגלים נעו במהירות לכיווננו יחד איתו, אוקיי, והתדר בגלל זה היה גבוה יותר. כשהאמבולנס מתרחק מאיתנו, הגלים גם מקבלים את המהירות המתרחקת מאיתנו, והתדר הוא נמוך יותר. אוקיי? זה אני מקווה שהובן, אפשר גם לראות פה בסרטוט. אז זה בשתי מילים על אפקט דופלר. מה זה אפקט מיקרו דופלר? כשיש לנו איזושהי מטרה, אוקיי? בדרך כלל, היא לא תהיה איזושהי נקודה ספציפית אחת אחידה שזזה במרחב, אוקיי? יהיו לה כנראה כל מיני, למטרה הזו כל מיני חלקים בתנועה, חלקים זזים, מסתובבים, לדוגמה מסוק. אוקיי, מסוק כשהוא טס בשמיים, אז נכון שהוא כיחידה אחת יש לו את התזוזה שלו, את המהירות שלו, אבל יש לו את הלהבים, נכון? הרוטורים שזזים בשמיים, שמסתובבים. בן אדם כשהוא הולך, אז יש לו את הידיים שלו שמתנפנפות באוויר, יש לו את הרגליים שלו שזזות. אז כל התנועות האלה שהן קטנות יחסית, בסדר, למהירות, לתזוזה של כל האובייקט השלם, אבל התנועות הקטנות האלה, הן מייצרות גם כל מיני דופלרים קטנים. אוקיי, כל מיני אפקטי דופלרים קטנים, קטנים מאוד, מיקרו דופלר, כן? ומכאן השם. במיקרו דופלרים האלה, בעזרתם, אנחנו יכולים להבחין ולזהות מה המטרות שקיבלנו מהרדאר, שהרדאר הסתכל עליהם. איזה חתימות, לכל מטרה או סוג מטרה יש את המיקרו דופלר השונה שלו. אנחנו נדבר כאן על קלסיפיקציה של בני אדם אל מול רוכבי אופניים. אז לבני אדם יש את הידיים והרגליים הזזות, לרוכבי אופניים יש את הרגליים שמסתובבות על הפדל, יש את הסיבוב של הגלגל והחישורים שלו, לעומת מכונית ששם יש פחות חלקים כאלה שזזים, נגיד, אבל הגלגלים כן זזים על הקרקע.
זה מה שאנחנו הולכים לראות בדוגמה הקרובה. את כל הנתונים האלה של המיקרו-דופלרים אנחנו נציג כספקטרוגרמות, עוד מעט נדבר מי שלא מכיר מה זה אומר בדיוק, ובעזרתם אנחנו נבצע את הקלסיפיקציה, ואני חושב שממש אפשר לעבור למטלאב. אז כאן יש לנו קוד שמבצע קלסיפיקציה באמצעות דיפ לרנינג בין הרוכבי האופניים להולכי הרגל, ונתחיל מהצגה של שתי פונקציות שנמצאות לנו בפייסד אריי סיסטם טולבוקס, שמאפשרות לעשות גנרציה של החתימת רדאר, אוקיי, שאנחנו מקבלים גם מרוכב אופניים וגם מהולך רגל, אוקיי, back scatter pedestrian וback scatter bicyclist, אוקיי. אנחנו נשתמש בפונקציות האלה בשביל לייצר את הנתונים, את החתימות האלה שאנחנו נלמד. יש לנו פונקציות עזר שיצרנו עבור זה. הפונקציה הראשונה היא helper backscatter signal, שמשתמשת בפונקציות האלה הקיימות. לא ניכנס עכשיו לעומק, אבל עוד מעט אגיד מה הפונקציה בעצם הזו עושה, וחוץ מזה יש לנו גם את ה-helper doppler signatures בשביל באמת לעשות את הספקטרוגרמות האלה באמצעות short time Fourier transform. short time כלומר על מקטעים בתוך האות. בואו רק לצורך הדוגמה, אוקיי, כאן יש קוד שפשוט עושה פלוט עבור הספקטרוגרמות של ה מיקרודופלר להולך רגל, לרוכב אופניים ומכונית. אמנם אנחנו לא רצינו לבצע את הזיהוי גם למכונית, אבל אנחנו כן נוסיפים את זה כאיזשהו רעש רקע. אוקיי? כי יכול להיות שהאזור שאנחנו רוצים לזהות בו את הרוכב אופניים שלנו, יש בו מכוניות. ככה נראית הספקטרוגרמה. מי שלא מכיר מה זה ספקטרוגרמה, אנחנו מדברים על גרף תלת מימדי שנותן לנו את המידע על האות. הוא נותן לנו את הציר ה-X זה הזמן, אוקיי? ציר ה-Y זה התדרים, וציר ה-Z במקרה הזה הוא מתבטא בצבע. יכול ש צבע יותר צהוב, אז ככה יותר חזק, ככל שיותר כחול, יותר חלש. אנחנו ממש יכולים לראות את ההבדל בין התדרים שאנחנו מקבלים בהחזרים, בין הולך רגל, רוכב אופניים, רכב, זה לצורך העניין, כל אחד יכול לראות את זה ישירות. אוקיי? אין פה איזה משהו שהוא באמת בעייתי להבחנה. בגלל זה מה שאנחנו נרצה לעשות, זה דבר ראשון, להוסיף רעש, ודבר שני, לשלב בין האובייקטים. אנחנו נרד למטה, נגיד, פה עשינו שילוב של הולך רגל ורוכב אופניים ביחד. אוקיי? אנחנו נרצה לדעת, לזהות, שיש פה הולך רגל ורוכב אופניים. אנחנו נרצה לדעת לזהות כשיש לנו שני רוכבי רגל, כשיש לנו שני רוכבי אופניים, כשיש לנו מכונית שמפריעה לנו באמצע. אוקיי. אז אנחנו מייצרים, דבר ראשון, את כל הדאטה הזה באמצעות
הפונקציות שדיברנו עליהם. הפונקציה הזו של ה-Help Backscatter Signal, זה ככה, אם אפילו ניכנס אליה טיפה, אז כאן אנחנו רואים, לדוגמה, אזור שמייצר לנו את האותות שחוזרים מהולכי רגל. כאן הוא משתמש ב-Backscatter Pedestrian, ואומר לו שהמיקום שלו יהיה בין אזורים כלשהם, שהגובה של הולך הרגל יהיה בין מטר וחצי לשני מטרים, שהמהירות תהיה גם רנדומלית בין כל מיני ערכים, מה יהיה כיוון ההליכה של אותו אדם, עושה את אותו דבר גם לרוכב אופניים, גם למכונית, ומוציא לנו את כל הנתונים. כאן, לדוגמה, אנחנו לקחנו אזור מסוים של הסתכלות, כי גם על המיקום של כל אחד מהם יש השפעה להחזר שמתקבל. אלה הנתונים שאנחנו הכנסנו עבור הולך הרגל, נגיד בגובה, בכיוון, במהירות, עבור רוכב האופניים. לרוכב האופניים גם הכנסנו 50% סיכוי שהוא אכן כרגע מפדל, אבל 50% סיכוי שהוא משייד, נכון? הרבה פעמים רוכבים על האופניים ולאו דווקא מפדלים את הפדלים, אלא סומכים על המהירות שכבר קיימת. לרכב פשוט מהירות לפי ציר ה-X וציר ה-Y רנדומלית. לכל הנתונים האלה אנחנו מייצרים ספקטרוגרם, עושים לספקטרוגרם הזה נורמליזציה, מנרמלים בין 0 ל-1 את האמפליטודה, וסך הכל אנחנו רוצים שיהיה לנו את המידע על אותות שמתקבלים מהולך רגל אחד, רוכב אופניים אחד, הולך רגל ורוכב אופניים באותו מקום, שני הולכי רגל, שני רוכבי אופניים. לייצר את כל המידע הזה, וזה הרבה מידע, כי אנחנו רוצים עשרות אלפי דגימות, זה מה שלוקח את הזמן שלו. המידע, אבל הדאטה קיים ברשת, אפשר לגשת אליו דרך האתר של MathWorks, אוקיי? ממש עם החתימות של המיקרודופלר, במקרה הזה לקחנו 5,000 מכל קטגוריה, כש-4,000 מתוך אותם 5,000, כלומר 80% הם עבור אימון, ו-20% הם עבור ביצוע טסט, אוקיי? בחינת הרשת. מי שפחות מכיר את כל עניין ה-deep learning, הלמידה העמוקה, כשאנחנו מייצרים מודל באמצעות ה-deep learning על איזושהי רשת, אנחנו רוצים לוודא שאין איזשהו overfitting, אין איזושהי התאמת יתר של המודל הזה רק לפי הנתונים שעל פיהם הוא נבנה. אוקיי? כי יש לנו איזשהם נתונים מסוימים שאנחנו יודעים מה הם, יש לנו את הלייבל שלהם, אנחנו יודעים מה הם באמת. אוקיי? אז אנחנו ניקח, במקרה הזה אנחנו לוקחים 80% לומדים על פיהם, ו-20% אנחנו בודקים האם הפרדיקציה, האם הקלסיפיקציה שהמודל עושה היא נכונה. אנחנו מעבירים אותם במודל, אומרים לו תעשה את הקלסיפיקציה, ומשווים למצב האמיתי שאותו אנחנו יודעים, נכון? כי הוא חלק מהנתונים שלנו, זה 20% אקראיים. אוקיי? אז גם פה יהיו לנו חלוקה של 80% ו-20%. אני לא אוריד עכשיו את הנתונים, כבר הורדתי אותם מבעוד מועד, מדובר ב-20 ג'יגה של נתונים, אבל אפשר ממש באמצעות web save ואחר כך לעשות unzip ולקבל את כל הקבצים. מדובר סך הכל ב-5 קבצי מט, שיש בהם את כל קבצי האימון, כשאין לנו רעש של מכוניות ברקע, את קבצי הטסט
הרלוונטיים, גם כשאין לנו רעש של מכוניות, ואותו דבר אימון כשיש רעש של מכוניות, וטסט כשיש רעש של מכוניות, ועוד קובץ עם מידע על הזמן והתדר של החתימות. אחר כך, אחרי שהורדנו את כל הקבצים, אנחנו נייצר את הרשת שלנו, רשת CNN, okay, Convolutional Neural Network. אנחנו לא ניכנס פה במסגרת הוובינר לאיך ולמה מייצרים דווקא את הרשת הזו ככה. מי שמעוניין יותר להרחיב, אז יש וובינרים נפרדים אצלנו באתר של סיסטמטיקס, גם בבלוג, גם במאת'וורקס יש פה את הדיפ לרנינג טיפס אנד טריקס, שנותן יותר מידע בנושא הזה. רק נראה שהשתמשנו פה בפקודה הזו של ה-Layers, שמנו שכבת אינפוט, שמנו שכבות ביניים, ובסוף שכבת קלסיפיקציה, יש לנו פה רשת עם 24 שכבות, ככה היא נראית. אחר כך אנחנו קובעים מה האפשרויות, כשנרצה לבצע את האימון, שוב, לא ניכנס לזה יותר מדי, אנחנו עושים את האימון הזה באמצעות, בעזרת GPU, אוקיי? אפשר דרך אגב גם עם CPU, איך שמעוניינים, עניינים של ביצועים, ושאר האפשרויות. יפה, עכשיו אנחנו רוצים לבצע את את הקלסיפיקציה עצמה. אנחנו את הקלסיפיקציה נעשה על על הדאטה שכבר הורדנו. אוקיי, נעלה את דבר ראשון את הדאטה בלי הרעשים. אוקיי, ופה אנחנו לקחנו ועשינו פלוט לאיך זה נראה כשיש לנו הולך רגל, רוכב, הולך ורוכב, שני רוכבים, שני הולכים רגל. דרך אגב, יש שוני, פה זו דוגמה אחת מכל סוג, אבל יש שוני כי אמרנו, יש רוכבים שנמצאים יותר רחוק וכאלה שנמצאים יותר קרוב. יש מטרות שבכיוון מסוים ויש מטרות בכיוון אחר. אוקיי? יש הרבה שונים ביניהם, אבל בכל זאת ככה לראות בעיניים את ההבדלים. באמצעות הפקודה Train Network, אנחנו מאמנים את הרשת שלנו על פי הנתונים שאנחנו הכנסנו קודם לכן. שוב, לא נריץ את זה עכשיו, כי חבל על הזמן שלנו. ניקח איזה 20 ומשהו דקות. אנחנו רואים שהגענו ל-95 בערך אחוז דיוק. מה אחוז הדיוק באמת על פי הטסט דאטה ולא רק על פי הטרנד דאטה, אנחנו יכולים למצוא על ידי זה שאנחנו עושים classify לטסט דאטה שלנו על פי הרשת שיצרנו, כשאנחנו מקבלים התוצאה היא בינארית, 0 עם אנחנו באמת הצלחנו להגיע לנתונים, סליחה, אפס אם לא הצלחנו להגיע לנתונים האמיתיים, ואחד אם הצלחנו לחזות במדויק את הנתונים האמיתיים. פה עשינו ממוצע ל-1,000 בדיקות האלה והגענו ל-95% דיוק. אוקיי? ובאמצעות הפקודה Confusion Chart אנחנו יכולים לראות איפה היו יותר דיוקים ואיפה היו פחות, איפה היו דווקא בלבולים. כאן יש לנו את מה היה ה-True Class ומה היה לנו ה-Predicted Class. על האלכסון הראשי, אנחנו רואים שהרוב הענק, הפרדיקציה הייתה נכונה.
אבל מצד שני אנחנו יכולים לראות שכן, היו בלבולים מסוימים. היו מקרים, לדוגמה כמו כאן, שהיו שני אופניים שהוא קלט בתור רוכב אופניים אחד. אוקיי, זה די הרבה טעויות היו כאן, או שני הולכי רגל שהוא קלט בתור הולך רגל אחד. אוקיי, גם כאן אנחנו רואים שהיו טעויות. מן הסתם גם היו הסתרות. זה שיש לנו שני הולכי רגל או שתי מטרות שנמצאות באותו אזור, מאוד יכול להיות שהן תסתרנה אחת את השנייה, כן? בכל מקרה, 95% של דיוק. עכשיו, מה קורה אם אנחנו נשתמש ברשת הזו שיצרנו עכשיו, שאין בה מכוניות, אבל אנחנו נרצה לעשות את הקלסיפיקציה של נתונים שבהם יש את המכוניות, שכמו שאמרנו, המכוניות כרגע מבחינתנו, זה רעש, זה רעש רקע, אנחנו לא אכפת לנו אם יש מכונית או אין מכונית, אנחנו רוצים לזהות האם יש בן אדם שהולך או כזה שרוכב על אופניים. אז אם אנחנו עושים שוב את הקלסיפיקציה כמו מקודם על אותה הרשת שאנחנו כבר אימנו, ה-no-car, בלי המכוניות, אבל עם הטסט דאטה שבו יש מכוניות, אנחנו רואים שקיבלנו בערך 71-72% דיוק. אוקיי? משמעותית יותר נמוך מאשר מה שראינו על הטסט דאטה שבו אין רעש של מכונית. ואם נסתכל על ה-confusion matrix שלנו, אנחנו נראה עד כמה, יש פה עכשיו הרבה יותר טעויות, אוקיי? אנחנו נראה פה מקרים של הולך רגל שזוהה לנו בתור רוכב אופניים, והרבה מקרים שכאלה. גם כמו מקודם, שני רוכבי אופניים כרוכב אופניים, שני הולכי רגל כהולך רגל וכו'. עכשיו, בואו נבדוק מה קורה כשאנחנו מאמנים שוב רשת חדשה, אבל הפעם עם הרעשים האלה. אוקיי? אנחנו נעלה את הדאטה עם המכוניות שמפריעות לנו, נריץ, או כבר הרצנו, אבל נראה את התוצאות של ההרצה, את יצירת הרשת או אימון הרשת עם הנתונים האלה, ואנחנו כבר רואים שאחרי 20 ומשהו דקות מתקבל לנו בערך 90% דיוק. פה אם נריץ את הבדיקה על הטסט דאטה שלנו, אנחנו רואים בערך 87-88%, אבל כבר אפשר גם לראות כאן באמצעות ה-confusion matrix עד כמה התוצאות יותר טובות. אוקיי, ושוב את האזורים שבהם היו לנו את מרב הטעויות, האזורים שהיו כנראה עם הסתרות. אוקיי, עכשיו מה שאני ארצה לקראת סיום של הוובינר זה להסתכל על שני מקרים ספציפיים שבהם אנחנו יכולים לראות איך הלמידה הצליחה יותר, הצליחה פחות. כאן המקרה הזה הוא של אזור, אוקיי, שיש בו שני רוכבי אופניים. אוקיי, זה אחת הבדיקות שאנחנו ביצענו, אחת מהנתונים שהיה לנו בטסט, שבאמת יש שם, כמו שאומרים, בגרנד טרוס, שני רוכבי אופניים, והוא גם בפרדיקציה מצא שני רוכבי אופניים.
עכשיו, אם נזכר, איך ראינו בהתחלה שנראה רוכב אופניים בודד, מה שאנחנו רואים כאן, אני בעין הייתי מסתכל ואומר, יש פה רוכב אופניים, אחד. אבל אם נרד פה, אנחנו, מה שעושים זה, לוקחים את שני הרכיבים שיצרו לנו את העניין, אנחנו רואים את הרוכב אופניים ראשון, הרוכב אופניים שני, שפשוט מוסתר על ידי הראשון. אוקיי, והתמונה שראינו מקודם, זה היה שילוב של שני הרוכבים האלה. ובגלל זה, בעין, לא הצלחנו לזהות שיש פה שני רוכבים. לעומת זאת, הרשת Deep Network הזאת כן הצליחה לזהות, המודל שלנו זיהה שיש פה שני רוכבי אופניים שונים נפרדים, באמצעות האינפוט שנכנס לו ללמידה. לעומת זאת, כן, יש לנו פה דוגמה אחרת, של רוכב אופניים, אוקיי, במקור זה מה שהיה פה גם רוכב אופניים, אבל היו לו רעש רקע ממכוניות, אוקיי, שהוספנו. בגלל רעש הרקע הזה, הפרדיקציה הייתה שיש פה אכן רוכב אופניים, אבל יש לו גם איזשהו הולך רגל שנמצא איתו. אוקיי, אז כאן אנחנו יכולים לראות דוגמה לטעות, שהלמידה והמודל שנלמד לא הצליח לבצע את הזיהוי הזה. אוקיי, הרעש היה מספיק חזק בשביל שיחשבו, המודל יחשוב שיש לנו פה הולך רגל דווקא. אוקיי, עד כאן הדוגמה. בואו נסכם ככה את מה שראינו כאן. אז ראינו את מה זה המיקרודופלר, וראינו במה הוא יכול לעזור לנו, ואיך הוא יכול, ראינו שאנחנו יכולים בעזרתו להבדיל ולהבחין בין מטרות שונות, במקרה הזה זה היה הולך רגב רוכב אופניים, אבל זה כמובן יכול להיות כל מטרה אחרת. ראינו שיש לנו ממש פקודות שמייצרות את ההחזרים, את חתימות הרדאר כולל המיקרודופלרים. ראינו את ה-STFT, ה-Short Time Fourier Transform, שמייצר לנו את הספקטרוגרמות. ראינו מה זה, ראינו איך זה עוזר לנו להבחין בעיניים, וגם לייצר אחר כך רשת שתלמד ותדע לעשות קלסיפיקציה באמצעות אותן ספקטרוגרמות, שהן בעצם תמונה דו-ממדית של האות שלנו, וראינו דיפ לרנינג של אותות. ממש הצלחנו לבצע סיווג של המקרה הזה של אותות רדאר. זה בגדול. אני מודה לכם על ההקשבה, ושיהיה המשך יום טוב. נשתמע.